מה? הוא לא יהיה ביום רביעי, כי יש טקס, יש טקס למצטייני פתיקן. אני יודע שיש כאלה שהיו מעדיפים את יום רביעי, אולי אפילו יש, אפילו יכול להיות שיש יותר כאלה שהיו מעדיפים את יום רביעי מאשר מצטייני דיקן, שהיו, לא משנה כל כך מה הם מעדיפים, כל דבר כנראה יעבור להם טוב. אבל קיבלתי אימיילים שלא אמרו לי להזיז את זה, אבל הם היו מכל מיני אנשים יחסים אחרים ובתדירות די גבוהה, שדי הבהירה לי שאין הרבה ברירות. אז אני יודע שיש כאלה שעושים מועד ב' באלגוריתמים ביום ראשון, אבל זה מה שאפשר לעשות. כל מה שאני יכול להגיד זה שאם התכוונתם ללמוד עד יום רביעי ואז להתחיל ללמוד למועד ב' באלגוריתמים, אתם עדיין יכולים לעשות את זה. בסך הכל זה דווקא די טוב למוח של ללמוד, ושיהיה איזה רווח זמן בין הלימוד לבין המבחן עצמו. זה מה שאפשר לעשות. פעם הבאה אני אשתדל לתכנן את זה יותר טוב. כן, זה מה שקורה כשמורה נותן קורס בפעם הראשונה ולא מכיר את כל האימוצים. החומר זה הכל עד, לא כולל, שמונותו. הכל עד לא כולל. טוב או זה מספיק שאמרת? לא כולל. המבנה זה שיהיו שאלות ויהיה צריך לענות עליהן. אני מניח שזה יהיה, שאם לא הכל, זה רוב יהיה שאלות, מה שנקרא, אמריקאיות. אבל אני מזהיר אתכם, איכשהו כשיש רק, כל מה שצריך זה רק לסמן וי בארבעה סעיפים, אז הנטייה הראשונה לחשוב זה שזו שאלה שצריך להיות ברור מה התשובה, וצריך לקרוא את השאלה, לחשוב דקה ולענות. לא, גם אם השאלה האמריקאית, זה יכול לקרות שהיא מצריכה מחשבה, לא צריך לפחוד מזה, ולא צריך להרגיש צורך לענות על איזשהו סעיף תוך שתי דקות, ואם לא, אז כנראה ש... אני לא יודע, מה שאמרתי בהתחלה, אני חושב שמה שאמרתי זה היה 15% כמגן בלבד. אז מי שלא רוצה לבוא לא יכול, אני מצטער, אבל מי שרוצה או מי שיכול, זה מאוד מומלץ. גם אם אתם חושבים שלא תצליחו, זה ייתן לכם איזושהי אינדיקציה למה שאתם יודעים, וממל זה רק מגן. אז אני מאוד ממליץ. טוב. אגב, גם בנוגע לרעיונות, אם אתם חושבים, אמרתי את זה בהתחלה, אני חוזר על זה, אם אתם מרגישים שעניתם רק על תרגיל אחד, אז לא הספקתם את תרגיל מספר 3, עשיתם רק את תרגיל מספר 4, או הפוך, תגיעו לרעיונות, תגידו שלום, אנחנו רק עשינו ככה וככה, תשאר אותנו רק משם. זה לא מבוכה גדולה, אבל זה שווה, זה יותר טוב מאשר להפסיד רעיון. ושוב, הרעיון הגרוע ביותר לא נחשב, אלא אם כן, יש רעיון אחר שבכלל לא הגעתם אליו. אז פשוט אין שום סיבה לא לבוא לרעיון. אוקיי, בואו, זו הייתה שפה יחסית פשוטה. בפרקול ראיתם את השפה W סולמית W. בואו נסתכל על W סולמית V. W סולמית V, כך ש-W וגם V הם מילים שמכילות אותיות 0 ו-1, וגם V, V בסוגריים עם 2 מצד ימין למטה, הכוונה שלי
זה המספר שהייצוג שלו בבינארי הוא V. לא יודע אם זה סימון סטנדרטי, אבל... זאת אומרת, אם V שווה 1.01, אז V סוגריים מין 2 שווה ל... 5. כי זה 1 פלוס 0 כפול 2 פלוס 1 כפול 4. ואם היה עוד, אז זה היה 8, 16, 32. אז אני רוצה ש-V כמספר בינארי יהיה שווה ל-W כמספר בינארי פלוס 1. שווה למספר שכתוב כאן פלוס 1. וכמובן שאם מה שכתוב פה זה בכלל לא בפורמט הזה, אז אני אמור לדחות. מה נעשה? בגדול, לא נתחיל עם מצבים, כן. שיטת הקומקום, אם אתם מכירים, מבקנים את המים ואומרים, אוקיי, מקומקום ריק אנחנו כבר יודעים להכין תה. אז אנחנו נוסיף אחד למספר הזה, נחזור בחזרה לתחילת המילה, ואז נעשה את מה שראינו בתרגול של לבדוק אם זה W סולמית W. אז נתחיל ב-Q0. איך מוסיפים אחד למילה, למספר, למספר בינארי? בתור התחלה עדיף להגיע ל-least significant bit, כן, להגיע ימינה. אז בואו נתחיל בזה שכשאנחנו קוראים 0, נשאיר את זה 0 ונלך ימינה, וכשאנחנו קוראים 1, נשאיר את זה 1 ונלך ימינה, וכך הלאה נלך ימינה ובעצם לא נשנה את מה שכתוב עד שנגיע לסולמית. ברגע שנגיע לסולמית, נשאיר אותה כסולמית ונלך שמאלה, ועכשיו אנחנו במצב שאנחנו מצביעים על הספרה הראשונה מימין, על הספרה הקטנה ביותר של המספר. כן, אז עכשיו אני אגיע למצב שאני אקרא לו QN שיוסיף אחד. איך מוסיפים אחד? אז ככה. אם היה כתוב 0, אז פשוט מחליפים אותו ב-1 וסיימנו. אם יש 1, מחליפים אותו ב-0, הולכים שמאלה וחוזרים. אז בואו ננסה לכתוב את זה. אני אתחיל דווקא במקרה של של 1. אז אם יש אם יש 1, אז אני אכתוב במקומו 0 ואלך שמאלה. ואחזור ל-QAD, כי עכשיו אני צריך להוסיף 1 למספר שכתוב משמאלי. עד כאן? בסדר? אם אני רואה אפס, נעבור על... יש לך את המצב של השארית. מה? אם אתה חוזר ל-QL, זה לך בעיה עם השארית. אם אני חוזר לאן? אני אמר לך אחד, חייבת אותו באפס, צריך לחזור, אתה צריך להעביר אחד שמאלה. כן, אז זה בדיוק מה שאני עושה. אם היה אלי אחד, אני כותב אפס, והולך שמאלה, וחוזר למצב QL. זאת אומרת, זה בדיוק ה... זה שאני חוזר לאותו מצב בדיוק אומר שאני צריך עדיין להוסיף אחד למספר שמשמאל, לעשות את העניין עם הקרי.
ואם לא, אז מה אני אעשה? אני אלך... אז אוקיי, אז אם אני רואה אפס, אז אני כותב במקומו אחד, ואני אלך לאן? לא יודע, לאן שבא לי. שמאלה? למה? סיימת לה? לא, סיימת, אז כאילו לי שמאלה, אז לא מולך מהתחלה. לא ממש משנה, אני אתחיל שמאלה או ימינה. אחרי זה בכל מקרה אני אצטרך ללכת שמאלה עד הסוף, ואז להתחיל את המכונה שבודקת W סולמית W. מה חסר? מה עוד צריך לעשות? כן, יכול להיות שאני... כן, שהמספר הוא 1, 1, 1, 1, ואז אני אעשה 0, אלך שמאלה, 0, אלך שמאלה, 0, אלך שמאלה, ואז פה אני משתמש בעובדה שהסרט הוא דו צדדי, זה מאוד, יוצא מאוד נוח, אחרת הייתי צריך לעבור לאיזה מצב מיוחד, וכל מה שהוא עושה זה מעתיק את המילה 1 ימינה. זה לא בשמיים, אבל זה היה מעצבן. אז במקום זה אני עובר שמאלה, אם אני מגיע לרווח, אז אני הופך אותו ל-1 והולך... נניח גם ימינה. ומגיע, כן, אני יכול בעצם להגיע לאותו מצב בשני המקומות. המצב הזה זה מצב של QR, אני אקרא לו, בשביל ריטרן, אני צריך לחזור לראש ה... לתחילת הקלט או לתחילת המילה. אז מה אני אעשה ב-QR? אני אלך שמאלה. אם אני רואה 0, אני אלך שמאלה. אם אני הולך 1, אם אני רואה 1, אני אלך שמאלה. וגם אם אני רואה סולמית, יכול לקרות שאני רואה סולמית? כן, כי אחרי שכתבתי פה, הלכתי ימינה ולא שמאלה. אז יכול להיות שאני רואה סולמית, בכל מקרה, בכל המצבים האלה, אני פשוט אלך שמאלה, ובואו נחליט שהסימון הזה אומר שאני משאיר את מה שהיה כתוב. שוב, כמובן, לכאורה, באופן פורמלי, אני צריך לכתוב מה קורה אם ראיתי רווח. אבל אם ראיתי רווח, אז פשוט המילה היא לא בפורמט הנכון, ואז אני צריך לדחות, ואמרנו שאם אני לא כותב כלום, אז זה באמת מה שקורה. וכנל גם במקרה הזה, אם קיו אפס, הדבר הראשון שרואה זה רווח. אז יכול להיות שהדבר הראשון שהייתי צריך לבדוק זה אם אני על רווח, כי זה בסדר אם אני רואה רווח אחרי שהלכתי שמאלה, אבל לא לפני. אבל זה מבטיח לך את זה. ברגע שהגדרת את קיו אפס ככה, זה מבטיח לך שבעצם קודם כל הלכת על מילה תקינה עד סולמי, ואז אם אתה הולך חזרה, אז אתה על מילה תקינה. זה בטוח לך, זה בטוח לך שלא תראה רווח. יופי, תודה, בסדר. אז הנה, כן, הדברים הקטנים האלה של תכנות, שאני, כמו שאתם אולי רואים, אני לא כל כך טוב בהם, אבל בסדר. אז תודה, כן, לא יכול להיות שאני רואה כאן רווח, כי כבר הלכתי עד שראיתי סולמית, ואז הלכתי שמאלה. בסדר, מ-QR, כן, אז אני הולך שמאלה בעצם עד שאני רואה רווח, ואז כשאני רואה רווח, אני משאיר אותו כרווח והולך ימינה. מה? מה אי אפשר? בסדר, לא משנה, אוקיי, אני לא יכול לכתוב פה רווח, אני אכתוב פה... אני אכתוב פה רווח עם שטרודל. כן, אז אמרתי, אם אני רוצה רווח, מותר לי שיהיה רווח עם תו אחר שיסמן רווח. ועכשיו מה שאני אעשה, זה מה שעשינו, או מה שעשיתם בתרגול. עכשיו אני אבדוק שמה שכתוב כאן ומה שכתוב כאן זה אותו דבר. ובאמת יש פה את הסיבוך הזה, שזה יכול להיות לא W כוכבית W, אלא יכול להיות שעכשיו המצב הוא W, סולמית W, עם רווח עם שטרודל כאן במקום הרווח. אז נעשה את אותו דבר כמו מה שעשינו בתרגול, ולרווח שטרודל נתייחס כאילו הוא רווח. מניחים שהמחוברת באותו...
לא. בסדר, יש הרבה דרכים לפתור את זה. יש דרך אחת זה להחליט שאני רק מקבל מילים שמתחילות באחד, ואז הדבר היחיד שאני צריך לשנות פה זה שבהתחלה אני אבדוק אם האות הראשונה היא אחד, ואם לא אז אני אדחה. או שאני מוכן, כן, אז שוב, כמו בתכנות, זה איכשהו לא מעניין, יש הרבה דרכים לפתור את זה, וזה רק מעצבן כשעושים את זה על הלוח. וסטודנטים, כן, לא מפסיקים להגיד. אבל כל העיקרון היה, בעצם מה שרציתי באמת לעשות, זה לבדוק שאנחנו יכולים להוסיף אחד למספר בינארי. זה באמת מה שרציתי שנעשה, ואנחנו רואים שזה די קל. מה לגבי להחסיר אחד ממספר בינארי? זה גם קל למעט, כן, למעט אם הוא אפס. אז אנחנו יכולים למשל להחסיר למספר בינארי, להחסיר לו אחד, אלא אם כן הוא אפס, זה גם קל לבדוק, ואם לא, אז אם הוא אפס, אז לא יודע, נדחה. אז אפשר להוסיף אחד ואפשר להוריד אחד. מה שאני מנסה זה בעצם לבדוק מה אפשר לעשות, מה נראה לנו שסביר לעשות עם מכונות טורינג. בסוף אני ארצה שתשתכנעו שאפשר לעשות הכל. מה אם להוסיף, אם לחבר שני מספרים, האם אפשר לעשות את זה? כן. איך? מוריד אחד. כן, אני יכול כל פעם לרוץ על המילה הראשונה ולהוריד אחד. לבדוק אם, כן, אלא אם כן כבר הגעתי לאפס, ואז אני עוצר. וכל פעם שאני, אחרי שאני מוריד אחד לזאת, אני אוסיף אחד לאחר. אחזור שמאלה, אבדוק אם הגעתי לאפס, וכו'. האמת שאם אני ממש רוצה, אני יכול, אז זה דרך להוסיף שני מספרים. אם הייתי רוצה, הייתי יכול גם לא לעשות את זה בצורה כזאת, אלא להפעיל את אלגוריתם החיבור הארוך. נכון, הייתי יכול... מה? הייתי יכול ממש לחבר ביט-ביט, כן, אם הייתה לי... אז שוב, זו מכונה די מוגבלת, וכל הייצוגים הם די מעצבנים, אבל אם התחלתי מ-U סולמית W, ואני רוצה להוסיף את U ל-W, אז מה שהייתי יכול לעשות זה... למצוא את ה... כן, אז הנה U, אני אמצא את האות, את הספרה הכי פחות חשובה ב-U, ונניח שהיא 1. אז עכשיו אני ארצה... כן, אני ארצה איפשהו לכתוב את התוצאה. אולי אני אכתוב את התוצאה משמאל, אז אני אלך שמאלה. מה? אני צריך, כן, אז מה ש... אוקיי, אז מה שאני יכול לעשות זה לקרוא את האות הימנית של U, לזכור את זה, איך אני יכול לזכור דברים? בעזרת המצב, כן, אז יהיה לי איזשהו מצב שיקראו לו Q1 שאומר שמה שקראתי עד עכשיו זה 1. עכשיו אני אלך ימינה על W עד שאני אגיע לתו הראשון ב-W, ואני אקרא גם אותו. אז אם הוא 0, אז אני אגיע לאיזה מצב Q1-0 שאומר שהאות הימנית פה זה 1 והאות הימנית פה היא 0. ברגע שראיתי את שתיהם, אני יודע מה לכתוב בתוצאה. אז אני אלך שמאלה ואכתוב את הביט הראשון של התוצאה, וגם אני אצטרך לזכור אם יש קרי או אין קרי. מה הבעיה? טוב, זה שזה המון מצבים זה מעצבן, אבל זה לא באמת בעיה אמיתית.
הבעיה האמיתית זה שאחרי זה אני אצטרך להגיע לעשות את אותו דבר על האות השנייה, ואחרי זה על האות השלישית, וכך הלאה, איך אני אזכור לאיזה אות אני מגיע. אז שוב, זה תכנות, כמו בתכנות יש המון דרכים לפתור את זה. דרך אחת זה שכל פעם שאני קורא אות, אני אסמן בה, כן, אני אחליף אותה, אני אשאיר את זה, נניח באחד, אבל זה יהיה אחד, לא יודע, שטרודל, אחד נקודה, אחד טאג, ואז כשאני קורא את האפס, אני אחליף אותו באות מיוחד, אות של א' בית הסרט, אפס, אפס עיגול. זו בדיוק הסיבה שאני רוצה שהא' בית של הסרט יהיה יותר גדול מהא' בית של השפה עצמה, כדי שאני אוכל לסמן דברים על הסרט, ולהבדיל בין זה לבין סתם תווים מהשפה. אז עכשיו, אחרי שקראתי אחד אני אסמן אותו, אחרי שקראתי אפס אני אסמן אותו, ואז כשאני מוצא את האות הימנית ביותר, אני אחפש את האות הימנית ביותר שעדיין אינה מסומנת. וככה אני אוכל להמשיך. אז שוב, יש הרבה דרכים לעשות את זה, כמו בתכנות, כי זו באמת מכונה שאפשר לתכנת בהרבה מאוד דרכים, אבל זה גם אומר שיכולה לעשות הרבה דברים, בין השאר יכולה לחבר. אז האם יש שאלות על איך מחברים בעזרת מכונת טורינג? מה עם כפל? אותו רעיון, אפשר למשל לחבר מספר לעצמו. כן, אני רוצה לכפול את U ב-V. אני יכול כל פעם לחבר ל-V את עצמו ולהפחית אחד מ-U. וגם אם אני ממש רוצה, אני יכול להפעיל את אלגוריתם הכפל הארוך, לרשום כל פעם את מה שצריך. קיצור, אפשר לעשות את פעולות החשבון בעזרת מכונת טורינג. מה לגבי חזקה? אותו דבר. מה לגבי בהינתן פולינום P של X, Y, Z ומספרים שלמים? ומספרים שלמים A, B ו-C מצא האם P של A, B, C שווה 0. אז קודם כל, זו שאלת הכרעה. אם אני רוצה באמת לכתוב את זה כשפה, אז הייתי צריך לכתוב משהו כמו השפה A, השפה תכיל A, סולמית, B, סולמית, C, כש-A, B ו-C הם מכרוזות של אפסים ואחדים, נכון? זה יהיה הדרך שלי לייצג מספרים שלמים. ואולי אני אצטרך גם עוד איזשהו סימן בשביל מינוס. אפילו הייצוג של בעיית הכרעה כשפה הוא כבר נהיה עניין מאוד מעצבן. ואז אני אצטרך עוד איזשהו סימון, לא יודע, סימון כזה שיגיד שעכשיו אני מייצג את הפולינום, ואז בפולינום הזה יהיה מקדמים, כן, אז אני אצטרך להחליט איך לסמן את המקדמים. אז לדוגמה, איך אני אסמן, נניח שהמקדם הראשון זה יהיה 5 כפול x בריבוע y בשביעית z בחזקת 0, כן, בלי z. כן, אז אני רוצה שכל מקדם יהיה מהצורה, לא יודע, נגמרות לאותיות, d1, זה יהיה המקדם הראשון, ואחרי המקדם הזה יהיו עוד 3 מספרים, שזה יהיה x1 יהיה בעצם החזקה המתאימה של x, y1 יהיה החזקה המתאימה של y, וz1 יהיה החזקה המתאימה של z. מה?
כן, יהיו לי שלושה מספרים לפי הסדר שיגידו לי את החזקה של X, את החזקה של Y ואת החזקה של Z במונום ש-D1 הוא המקדם שלו. אוקיי? ואחריו, אחריו יכולים להופיע עוד מקדמים של עוד מונומים. כן, אז יהיה אולי עוד איזשהו סימון. ואז D2, Y2, וכולי. כך תראה מילה באמת שאני ארצה לקבל או לדחות, ומילה כזאת תהיה בשפה כך ש... A, המספר ש-A מייצג, המספר ש-B מייצג והמספר ש-C מייצג הוא שורש של הפולינום המיוצג על ידי כל זה, שאר הכלב. אז אם הייתי רוצה להמשיך לכתוב בצורת שפות, אז הייתי, כן, אז אפילו השפה הזאת הייתי צריך למצוא לאיזה תיאור. זה גם לא תיאור מלא, אני צריך להגיד ש-D1 ו-X1 ו-Y1 ו-Z1 הם מא' ב' 0, 1 כוכבית וכולי וכולי. אבל זה דרך, אז זו הייתה הדרך אם הייתי ממשיך לייצג הכל באופן פורמלי כשפות. אבל במקום זה אני יכול לייצג את זה בשפת בני אדם ולשאול האם מכונת טורינג יכולה בהינתן פולינום ומספרים שלמים להחליט האם המספרים האלה מהווים, נותנים שורש לפולינום. זה לגבי ייצוג הבעיה. מה התשובה? האם יש מכונת טורינג שאומרת, שפותרת בעיית ההכרעה הזאת, שמזהה את השפה הזאת? כן, המקדמים נניח הם שלמים. אז התשובה היא כן, נכון? אז השפה, כן, אז השפה המתוארת לאל ניתנת לזיהוי על ידי מכונת טורינג. כי אם זה מספרים ממשיים, אז איך אני יכול לייצג אותם בכלל? מה, את לא הלכת במשהו לסופי, סופי, הכלב הוא תמיד סופי. הוא רשום על סרט שהוא אינסופי, אבל הכלב עצמו הוא סופי. נכון, כן, גם במחשב, אתה לא יכול להתעסק עם מספרים ממשיים במחשב, נכון? אפילו מספרים כמו שורש 2, אם אתה רוצה לעשות איתו חישובים, אתה תמיד תגיע לכל מיני בעיות של דיוק, בגלל שאי אפשר לייצג את שורש 2 בצורה נורמלית. אוקיי, פה יש עניין עדין. השפה המבוטאת לעיל ניתנת לזיהוי על ידי מכונת טורינג, זאת אומרת, יש מכונה שמקבלת קלט פולינום ושלושה מספרים באיזושהי צורה, ואם המספרים האלה הם פתרון לפולינום, אז היא יוצרת ומקבלת. אבל לפחות מה שכתבתי עד עכשיו לא אומר שאם המספרים לא גורמים לפולינום להתאפס, אז המכונה עוצרת. אז אפשר לשאול, אז בואו נעשה את זה כהגדרה. אז זו הגדרה חשובה, מכונת טורינג הם מכריעה את השפה L. אז יש לנו שני דברים, יש לנו מכונה שמזהה ויש לנו מכונה שמכריעה. אז אנחנו אומרים שהיא מכריעה את השפה L אם היא תמיד עוצרת, כלומר אין לה ריצות חוקיות אינסופיות,
כל הריצות החוקיות שלהן סופיות, זה אומר שתמיד היא בסוף מגיעה למצב שאי אפשר להמשיך ממנו, למצב מקבל או למצב דוחה. והיא יוצרת על מצב מקבל רק על קלטים W שמה? זאת אומרת, על קלטים שאינם שייכים לשפה, היא תמיד עוצרת ותמיד על מצב דוחה, על קיורי ג'ק. אז האם לשפה הזאת יש מכונת טורינג שמכריעה אותה? כן, אז השפה המתוארת לעיל ניתנת להכרעה, לא סתם לזיהוי, אלא אפילו להכרעה. על ידי מכונת טורינג. בואו נעלה את הסטייקים. Upper the stakes. בואו נתקל על פעילתן פולינום רב משתנים עם מקדרים שלמים נניח. אז עד עכשיו זה די כמו כאן, למעט שאני עכשיו לא מכריח שזה יהיה רק שלושה משתנים, אולי יותר. האם טוב, אני צריך לכתוב את הפולינום. אני אעשה שזה T, ב-X1, X2, R, X, K. האם קיימים מספרים שלמים A1 עד AK כך ש P של A1, A2 וכולי עד AK שווה. אז זאת עוד שפה או עוד בעיית הכרעה, שזה כתוב כבעיית האם, אז אנחנו נקרא לזה בעיית הכרעה, אבל זה אותו דבר כמו שפה. אז אוקיי, כן, כתבתי סימן שאלה, אבל אין פה סימן שאלה. זו השאלה, והשאלה היא האם יש מחוץ, כן, או שפה. אז השפה הזאת היא בעצם מורכבת מכל המחוזות שמתארות פולינום שיש לו שורשים שלמים. השאלה אם יש מכונת טורינג שמזהה את השפה, זאת אומרת מכונת טורינג שבהינתן פולינום שיש לו שורשים שלמים היא תמיד עוצרת ומקבלת. ואם מה? אז יש להם, כן. לא, אז כן, הבדלתי בין שתי ההגדרות, כי יש הבדל בין לקבל או לזהות שפה לבין להכריע אותה. הדרישה של הכרעה היא יותר חזקה. זה ניתן לזיהוי, זה לא ניתן להכרעה. אוקיי, בואו נתחיל, שאלתי על זיהוי, או על... כן, אז בואו נתחיל עם זיהוי, או איך שגם קראנו לזה קבלה. האם יש מכונה שהשפה שהיא מקבלת זו השפה? כן? יש מי שאומר לא? אני לא יודעת. אז אני טוען שכן. מה נעשה? יש אינסוף? אוקיי, תראו. אם אני רוצה לבדוק, אם יש לי K מספרים ואני רוצה לבדוק האם הם מאפסים את הפולינום, זה אפשר לעשות. אם אין לי מספרים, אני יכול לנסות. אני אנסה על 0, 0, 0, 0.
אם זה לא עבד, אני אנסה על, לא יודע, על 0-1, על 1-0-0-0-0. ואם זה לא עבד, אז על 0-1-0-0. יש מספר דן מלאם שאתה יכול להכניס לבנת, יש מספר בין מניה של אפשרויות, ולא רק זה, זה נכון, אבל מצד שני, אני יכול לעבור על כולן בזמן לא חשוף. נכון? בזמן בין מניה, כן. זאת אומרת, מה שאני יכול לעשות, זה פשוט לעבור על כל האפשרויות לקהיות של מספרים, אחת-אחת. אם יש קהייה של מספרים שמאפסת את הפולינום, אז המכונה תעצור ותגיד כן. אבל אתה אומר שזה סופי הריצה, אבל אני יכולה להגיד לך ש... לא, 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 לא אמרתי שהריצה צריכה להיות סופית. אמרתי, בשביל זיהוי, כל מה שצריך זה שכשהמילה היא בשפה, אז הריצה היא סופית. כשהמילה היא לא בשפה, הריצה לא חייבת להיות סופית. לא, כשמילה בשפה, מה זאת אומרת מילה בשפה? מילה בשפה זה כשנתון לי פולינום שיש עבורו מספרים שמאפסים אותו. אם אני עובר עכשיו על כל הקהיות של מספרים שלמים, אז באיזשהו שלב אני אגיע לקהייה של המספרים שמאפסת את הפולינום. מקובל? ואז המכונה תעצור. אם אין קהייה של מספרים שמאפסת את הפולינום, למשל הפולינום יכול להיות x1 בריבוע, פלוס 1, אז המכונה פשוט תעבור על כל האפשרויות, אחת אחרי השנייה, אחרי השלישית, ואף פעם לא תעצור. אבל עדיין המכונה מזהה את השפה. מה? הכל סופי. המספרים השלמים זה שהם מיוצגים בכיתות בינארית. השפה שלך זה... אז בעצם השפה שלי, אז כן, צריך להחליט על ייצוג של איך מייצגים פולינום בקי משתנים. אז לדוגמה, כן, אז מילה תהיה מספר שייצג את כמות המספרים, את כמות המשתנים בפולינום, ואחרי זה סדרה של מקדמים, נכון? ולכל, כמו כאן, אז בהתחלה יהיה כתוב המספר 3 בבינארי, ואחריו, את זה אני לא צריך, אז יהיה לי איזה מספר כתוב בבינארי, למשל 3, שזה אומר שזה פולינום על 3 משתנים, ואז תהיה לי סדרה שכל איבר בה הוא מקדם, ושלושה מספרים שאומרים לי מקדם של מה, או של x1 בחזקת מה, x2 בחזקת מה, x3 בחזקת מה. אז השורשים זה לא חלק מהשפה? השורשים לא מופיעים. כל מה שאני מקבל כקלט זה פולינום, ואני צריך לקבל אותו אם יש מספרים שמאפסים אותו. שלמים. מספרים שלמים שמאפסים אותו. אתה אומר שזה כן, כאילו כן אפשר להכניע? ואני טוען שאפשר לזהות את השפה הזאת. יש מכונת טורינג שכשהיא מקבלת פולינום, אם יש לו מספרים שלמים שמאפסים אותו, אז המכונה תעצור. ולגבי להכריע? אז זו השאלה הבאה. אז אני מקווה שסיימנו עם זיהוי. כמובן השאלה הבאה זה מה קורה לגבי... הכרעה. האם יש מכונה שמקבלת פולינום ורצה, לא משנה כמה זמן, אולי הרבה זמן, אבל בסוף היא יוצרת ואומרת לי אם לפולינום יש שורשים שלמים או שאין לו שורשים שלמים. מה? לבדוק דיסקרימיננטה. אז יש כל מיני דברים שאפשר לבדוק. זו בעצם שאלה באלגברה, על אלגברה של פולינומים מרובי משתנים. זו הייתה שאלה...
ספרי כתוב יש פני המון. זאת נקראת שאלה מספר 10 של הילברט. אז היה איזה כנס מתישהו בתחילת המאה ה-20 שבה הילברט, שהיה מתמטיקאי מאוד ידוע, מנה מספר שאלות שלדעתו החקירה שלהם תוביל את המתמטיקה של המאה ה-20. וזו הייתה שאלה מספר 10, השאלה הייתה האם יש אלגוריתם אשר בהינתן פולינום מכריע, זאת אומרת תמיד עוצר ואומר אם יש לו שורשים שלמים או אין לו שורשים שלמים. אז לפני שאנחנו נצא להפסקה, זה לא הפסקה, כן, הפסקה של שבוע, עד יום רביעי. הפסקה האמת של 3 שבועות, אבל באמצע אורנה תחליף אותי. אז אני אגיד לכם ככה. R זה אוסף השפות הניתנות לזיהוי. R זה אוסף השפות הניתנות להכרעה. שפה שניתנת להכרעה היא איכשהו, זה יותר טוב, כי אנחנו יכולים, שפה שניתנת לזיהוי בהינתן קלף, אנחנו יכולים להריץ את המכונה ולחכות עד אינסוף, היא אף פעם לא תעצור, אבל אנחנו אף פעם לא נדע שהיא לא תעצור. אז אנחנו מעדיפים שפות ב-R. מה שהילברט שאל זה האם השאלה הזאת בעצם, האם השפה שהרי גם מחקתי לצערי, שפת הפולינומים שיש להם שורשים שלמים, האם השפה הזאת היא ב-R? זו הייתה השאלה מספר 10 של הילברט. התשובה היא לא. השפה הזו היא ב-RE, יש מכונת טורינג שמזהה אותה, אבל אין מכונת טורינג שמכריעה אותה. והילברט לא ידע את זה, אנחנו יודעים ש-RE מינוס R אינו ריק. יש שפות שאפשר לזהות, אבל אי אפשר להכריע. אנחנו לא נראה את זה לגבי שפת הפולינומים, אבל נראה את זה על שפות אחרות, או יותר נכון, אורנה נראה את זה.